לא, לא חמודה. לא. חיכי, חיכי. הדבר שאני הכי אוהבת לעשות כשאני קם בבוקר זה לקחת את הארנבת שלי ופשוט ללטף אותה בזמן שאני רואה טלוויזיה. אני מאוד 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 אוהבת חיות כי אני מתחברת אליהם ואני מרגישה כאילו הן מבינות אותי ואני יכולה לספר להם דברים והם לא יגידו את זה לאף אחד. כאילו, זה ממש מבינים אותי. באמת שכבר לפני כמה שנים קיבלתי את זה, שאני שונה ושאין מה לעשות בעניין. אני סוכרתית בערך... רגע, אני צריכה לחשב. בערך כבר 5 שנים. על הבלב שלי בשנה מסוימת פשוט הפסיק לעבוד. בעיקרון זה ישר כשקמים עושים בדיקה, ואז בארוחת בוקר בבית ספר. אני צריכה לעשות תיקון, זאת אומרת שהמשאבה תזריק אינסולין כדי שהסוכרים ש... יוצאים מהאוכל שלי, ייכנסו לתאים. אנחנו כתבנו בבטון, מה? למה עשיתם לבבות הקטנים בכל מיני מקומות? טוב, עשינו את זה ככה. כשיש טיול שנתי וכל הילדים מביאים חטיפים ומתקים, זה מאוד מעצבן שאי אפשר לאכול. גם בלי לעשות תיקון או משהו, לדאוג מזה שהסוכר שלך יהיה גבוה. זה מעצבן. כל האצבעות שלי מלאות חורים עם כל הבדיקות האלה שעשיתי. בכל הימים זה ממש קשה. אני יכולה להגיד לך מה אני חושבת על הסוכרת, שאני שונאת אותה ואני רוצה שתיעלם בכל רגע. זה שאני מלטפת אותה מרגיע אותי מאוד. יש לה אוזניים ענקיות, ככה שאני יודעת שלא משנה מה אני אומרת, היא תקשיב. כאילו, היא תשמע. זה לא משנה שהיא לא תבין. אני יכולה פשוט להסתגר איתה בחדר ולספר לה את כל הדברים שאני צריכה לפרוק מהלב. אני לא מסוגלת או מתביישת לספר להורים שלי. אני רוצה להיות וטרינרית. אני מאוד אוהבת חיות ואני רוצה לטפל בהן ושאם הן יהיו חולות, אני רוצה לתת להן לחיות כמה שיותר.